רוצה לקרוא לתושבי אילת ולהחזיר את האמון בבית החולים, אנחנו עושים כמיטב יכולתנו על מנת ליצור ולתחזק כאן מערכת בריאות טובה לתושבי אילת, שלמעשה זאת האופציה היחידה שלהם, אין להם אחר. אבל אני רואה שמביאים לפה הרבה מתמחים, יותר מאשר רופאים מומחים, אז אולי להתחיל ממשהו כזה לפחות. להביא לפה רופאים זה משימה מאוד מאוד קשה. לשכנע רופאים לבוא לפה, לגור איתנו, לחיות איתנו, לתת פה שירות, זאת משימה קשה, מכיוון שהפיתויים במרכז גדולים, והיכולת שלנו כרגע לתמרץ אותם או לתגמל אותם בעודף קטנה יחסית, ולכן אנחנו פחות אטרקטיביים ממה שהיינו בעבר. מן הראוי שמישהו יתקצב אותם קצת יותר לטעמי. אם תשאל אותי מי צריך לתקצב אותם יותר, אני ואתה יודעים למה מדובר. חוסר קשה בכוח אדם, רואים את זה. על כל סריטה אתה יושב 4 שעות, תסבז אותם. ואנחנו רואים שיש פה שביעות רצון גבוהה. אנחנו רואים את זה בסקרים שאנחנו מבצעים על מטופלים שהגיעו ליוספטל, וגם בסקרי התדמית של בית החולים. בוא נגיד שאני אחשוב פעמיים, אבל אם צריך, אני הולך. פה, אין אופציות אחרות. טעון שיפור בהיקף השירותים שניתנים פה לאוכלוסייה. הוא צריך להתרחב, כי הרבה מאוד מקרים נדרשים הפניות של האנשים למקומות אחרים, וזה עושה לאנשים, לוקח זמן, לוקח כסף, מוציא אותם ממקומות העבודה, זה בהחלט לא ראוי בזמננו. יחס טוב יש פה בבית החולים, ואנחנו מאמינים בו. רק רפואה מקצועית, ואני חושבת שיהיה טוב. What is important for me? Please. Someone can speak English, please. This is what I need in your system. Arigato.